שוקולד, כן, איזה גאוני מה שאני הולכת להראות לכם עכשיו, אתם לא מבינים איזה גאוני זה, תקשיבו, רולאפס אמיתי, זה אפילו מתקתק כזה שעושים את ציפורניים משוקולד בדקה של עבודה, מה זה קל וטעים, יותר טוב מהטופי המגעיל הזה, מה שעושים שוקולד עם שמן במיקרוגלתי 50 גרם, יצא מזה 4 יחידות, ואז לקחתי רבע של נייר אפייה ריבוע, ועשיתי בתוכו עוד ריבוע של שוקולד עם כפית ממש חלק ויחיד, והעברתי את זה למקפיא למשהו כמו דקה וחצי, אתם רואים, השוקולד לא התגבש לי 100%, שמתי בתוכו שתי כפות של גלידה, ואז מה שאני עושה זה בזהירות, מקפלת צד אחד ובזהירות מהדקת, מקפלת צד שני ומחברת אותם ביחד, מקפלת את הקצוות בזהירות ומעבירה ככה למקפיא לעוד איזה 10 דקות שזה יקפה טוב, ואז אני מחלצת את זה ממש ככה בעדינות, והופ, תראו מה יש לי, יש לי רולאפס שוקולד, אפשר לתופף עליו, אבל אחרי כיף זה פשוט לקחת את הביס, וזה מוכן, וטיק טק עשיתי את זה, והמתכון הכתוב באתר.